ערב טוב לכולם. אני רוצה לברך את כולם, גברים ונשים, תל אביבים ולא תל אביבים, חילונים ודתיים, יהודים וערבים. אני רוצה לברך את חזית המאבק במאהל רוטשילד ואת כל המאהלים בפריפריה מהדרום לצפון. אבל אני רוצה מכאן לשלוח ברכה מיוחדת לעשרות המאהלים בערים ובכפרים הערביים, בסכנין, בנצרת, באום אל-פחם, בבאקה אל-גרבייה, לפני שעתיים הסתיימה הפגנה בעראבה שבגליל. המסר של האוכלוסייה הערבית ברור כשמש ולא משתמע לשתי פנים. אנחנו תומכים במחאה החברתית. מזדהים איתה ורוצים להיות שותפים ולהשפיע בקביעת סדר העדיפות החדש שמתגבש. חברים וחברות, ה-14 ביולי, היום שבו הוקם האוהל הראשון ברוטשילד, הוא אירוע מכונן בחברה הישראלית. הוא חוצה מוצא אתני וחוצה לאום. תהליך ששותף בו כל העם על כל רבדיו. התהליך הזה בעצמו, ואף אחד לא יוכל ולא ניתן לאף אחד להחזיר את הגלגל אחורה. השיח האזרחי החברתי עלה לראש סדר היום אחרי שנים רבות שהשיח הביטחוני לאומני היה השיח היחידי והדומיננטי. לצערנו, בימים האחרונים בעקבות האירועים הביטחוניים יש ניסיון להחזיר אותנו לסדר היום שהיה לפני 14 ביולי. אנו קוראים להפסיק את מעגל האלימות ולהוציא את האזרחים היהודים והערבים ממעגל האלימות. הדרך הטובה והיעילה ביותר היא להגיע לשלום צודק ובר קיימא עם שכנינו ובראש ובראשונה עם הפלסטינים. אנחנו מזהירים בפני הניסיון לנצל את המצב הביטחוני כדי להוריד את השיח החברתי בסדר היום ולדחוף אותו הצידה בעילה שכשהתותחים רועמים המאהלים מתקפלים. לא ניתן למאבק הצודק שלנו למען צדק חברתי לרדת מסדר היום. המאבק חייב להימשך וחייב להצליח למען העתיד של כולנו ושל ילדינו. חברים וחברות, הסיסמה המרכזית של המחאה היא צדק חברתי, כולת בול. צדק חברתי לכולם, לאשכנזים ולאזרחים, לחילונים ולדתיים, ליהודים ולערבים. האוכלוסייה הערבית שצמאה לצדק חברתי. צדק חברתי שמשמעותו צריכה להיות בראש ובראשונה להפסיק את האפליה ולדרוש שוויון אזרחי מלא. צדק חברתי משמעותו הזכות לחלוקת משאבים שוויונית גם בין יהודים וערבים. צדק חברתי משמעותו
הזכות לחיות בכבוד, הזכות לקורת גג, בין אם אתה יהודי או ערבי. אנו מזדהים עם מצוקת הדיור של כל אזרחי המדינה. האוכלוסייה הערבית סובלת ממצוקת דיור קשה ביותר, במיוחד לזוגות הצעירים. המאבק למען הזכות הבסיסית לקורת גג אינו חדש לאוכלוסייה הערבית. זה שנים שאנחנו מתמודדים עם המערכת השלטונית המעכבת באופן שיטתי אישורי תוכניות מתאר ליישובים הערביים שיתנו מענה לצרכים של האוכלוסייה הערבית. אנחנו נאבקים למען הכרה בכפרים הלא מוכרים. תאמינו, לא תאמינו, נאבקים בתשובה היחידה של השלטונות למצוקת הדיור במגזר הערבי. חברים וחברות, בשם כולם, ילד רעב הוא ילד רעב. אדם ללא קורת גג הוא אדם ללא קורת גג. לרעב ולמצוקת הדיור ולצרכים החברתיים אין דת ואין לאום. אנחנו דורשים לחיות בכבוד, לגור בכבוד, לעבוד בכבוד ולקבל בריאות וחינוך בכבוד ולהזדקן בכבוד. במאבק הזה יש מקום לכולם, אבל יש תקווה גם לכולם. המאבק הזה הוא של כולם. נמשיך להיאבק ביחד למען צדק חברתי ולמען עתיד טוב יותר לנו ולילדים שלנו. אין ביטחון אישי בלי ביטחון חברתי.